מדי שנה אנחנו מארחים את הרב יצחק דוד גרוסמן, חתן פרס ישראל שלכבוד החגים ממשיך ביוזמת חג שבע לאיסוף חבילות מזון לנזקקים. מדובר בשנה ה-13 לקיום המיזם. הרב נכנס ממש בלייב לאולפן, הילה שלום ואברי, עליך, שלום. הבאתי לכם את החבילה שאתם תזכו את הרבים. כן. למה זה נקרא חבילה עוברת? כי? מלשון ערבות. ישראל ערבים זה בזה. אתם מעבירים את זה לחברים שלכם, ביניכם החברים לחברים. אנחנו יודעים בדיוק לאיזה חברים אנחנו והעיקר זה כבודו לא יישב ושיראו בציבור את פניו האהובים על הציבור. הפרויקט חג שבע, לא השנה הראשונה ולא השנייה, והשנה באמת חבילה עוברת שעוברת מחבר לחבר. ואתם תמשיכו להעביר את זה לחברים, ובאים בדיוק כמו שאנחנו אחריכם. הולכים לעשות עכשיו. חברים, אתם נבחרתם, החבילה עוברת אליכם. תודה רבה לרב גרוסמן. תעבירו אותה לחברים טובים לא פחות. ולכם, ואתם תמשיכו, ישראל ערבים זה בזה, נזכה כולנו, לזכות את כולנו, שיהיה לנו שנה טובה ומבורכת. אתם אולי זוכרים שבתחילת התוכנית קיבלנו חבילה כזאת עוברת מאברי והילה? אז כמו בכל שנה, אנחנו כאן בתוכנית וברשת בכלל מצטרפים לעמותת מגדל אור של הרב גרוסמן לקראת החגים, ועוזרים לקמפיין חג שבע שיעזור לאלפי משפחות לערוך שולחן חג כמו שצריך. גם אני קיבלתי את החבילה העוברת ותורמת חבילה שתגיע לעוד משפחה כדי שלא יהיה ילד רעב בחג. מבצע חג שבע לילדים של עמותת מגדל אור. לתרומות חייגו כוכבית 5630 או כנסו לאתר חגשבע.com. אנחנו נהיה כאן ממש ב-12 בדיוק, ובינתיים, לוסי, אני מעבירה את זה אלייך. כן, אז עדי שילון העבירה אליי את החבילה העוברת של עמותת מגדל אור, וגם אני תורמת ארוחת חג כדי שלילדים הנזקקים יהיה בראש השנה חג שבע, ואני מעבירה את החבילה לשי גולדן ושרון קידון, ומזמינה גם אתכם לתרום למטרה החשובה הזאת. טוב, היום בתוכנית הבוקר של רשת התארח כאן חתן פרס ישראל, הרב יצחק דוד גרוסמן. כבר למעלה מ-40 שנה שהרב גרוסמן פועל למען ילדים בסיכון. הרב הפתיע את הילה ואברי ומסר להם את חבילת המזון הזו, שכבר מספר שעות שהיא עוברת בין מנחי רשת. כל אחד מהם נרתם גם הוא כדי לארגן לעשרות אלפי ילדים במצוקה חג שבע. שרון ואני נעביר את החבילה לירדן ג'רבי ונמשיך לעקוב אחריה. גם אתם מוזמנים לעקוב אחר החבילה העוברת של חג שבע. אפשר לעשות זאת בעמוד הפייסבוק של רשת, או בעמוד הפייסבוק מפעלות הרב גרוסמן, וגם באתר חגשבע.com. אז קדימה, בואו נרתם כולנו ונארגן לילדים הרעבים חג שמח ומספיק.